עכשיו לנושא נוסף חשוב. אותם אלה שמחרפים נפשם ומגנים על המולדת שלנו, והיום עומדים מול שוקת שבורה, כי הם לא יכולים לעמוד במחויבויות שלהם, מחויבויות שהם לקחו על עצמם. אותם חיילים בודדים שמשוחררים ולא עומדים במחויבויות שהם לקחו על עצמם. איתנו באולפן חבר הכנסת אלכס קושניר, יושב ראש ועדת המשנה לחיילים בודדים בשירות ובשחרור, וחבר ועדת הכספים, שלום. שלום וברכה. ולוי טבנצ'יק. טבצ'ניקוב. טבצ'ניקוב, טבצ'ניקוב, אוקיי. בעצם לשעבר לוחם, עדיין לוחם במילואים, וחייל בודד משוחרר. בעצם הצבא הכיר בך כחייל בודד. נכון. שלום לכם, ברוכים הבאים. תודה רבה. המצב שנוצר היום בעצם זה שברגע שחייל משוחרר מהצבא, הוא נכנס לסוג של וקום, ומתחיל טירונות באזרחות. ואם במהלך השירות הצבא נותן את המעטפת, אפשר להתווכח האם היא מושלמת או לא מושלמת, אבל לפחות היא קיימת, אך לאחר השחרור יש פשוט וקום. ואותם חבר'ה הופכים להיות אזרחים לכל דבר ועניין. אבל אסור לשכוח... כן. אבל אסור לשכוח... שיש להם צרכים מיוחדים ואתגרים, ומדינה חייבת לקחת אחריות. אז אני רוצה להבין איך חייל בצל הקורונה, חייל משוחרר, מסתדר. שכירות? זה מאוד בעייתי, כי החוק הזה קיים כבר הרבה זמן, אבל עכשיו זה זמן קשה. קשה לכולם בכללי, אבל במיוחד לחיילים בודדים משוחררים, ובכללי גם לחיילים משוחררים. בעצם לשכת האבטלה או ביטוח לאומי אומר לכם, אתם לא זכאים לחל"ת, לדמי אבטלה, מאחר ולא עבדתם במשך 12 חודשים מתוך ה-18 חודשים, שזה החוק קובע. בדיוק הסיפור הזה, להכיר בשירות הצבאי כתקופת הכשרה, הרי אין שום סיבה, אין שום סיבה שחייל, במיוחד חייל בודד, שמשרת בצבא, נותן מעצמו, בסופו של דבר משתחרר, והמדינה פשוט... זה עבודה לגמרי, כאילו, אם זה לא עבודה, אז מה עבודה? אני אגיד לך ככה. הטיפול בחיילים הבודדים זה סימפטום של כל ההתנהלות של הממשלה, שזה בעיקר שליפות מהמותן ואובדן שליטה לחלוטין למה שקורה. הממשלה לא מסוגלת לבצע. כל התוכניות הקודמות, 7 תוכניות, בעלות תקציבית של 102 מיליארד שקלים, בוצעו פחות מ-50%. הכסף לא מגיע לאנשים, והחיילים האלה אין להם פתרון. אני רוצה ברשותכם להעלות איתנו בזום מישהו שעושה עבודת קודש, אלון אבן חן, ממייסדי עמותת הבית הכי הכי. אתה מכיר את העמותה הזו? כן, שמעתי. אוקיי. הם עושים דבר מדהים. הנה אלון איתנו. שלום אלון, מה שלומך? שלום, שלום, מעניינים. שם העמותה זה הבית הכי הכי. יש לנו 5 בתים לחיילים בודדים. יש לנו 100 חיילים שאנחנו מטפלים בהם, ויש לנו עוד 15 חיילים משוחררים שאנחנו גם מטפלים בהם. כלומר, כל החיילים הבוגרים שלנו, יש להם דירות המשך שאנחנו ממשיכים את הטיפול בהם. ושוב, הדירות לחיילים המשוחררים זה רק לחיילים שהיו אצלנו בבית במהלך השירות. אלון, תודה רבה. תמשיכו עם העבודה המבורכת שלכם, אבל זה עוד פעם מביא אותנו לאותו הדבר ש... מה שלא עושה המדינה, עושים אנשים טובים, וחבל שזה כך. אני אגיד לך כמה דברים. אחד, קודם כל, באמת, דברים מדהימים שאנשים כן. עושים. וגם, דווקא עכשיו, בתקופת הקורונה, המדינה לא מצליחה לסבסד ולסייע לאותו מגזר שלישי, לאותן עמותות שמטפלות בכלל המגזרים, כולל החיילים הבודדים. בסופט לא מצליחה. אני אגיד לך, הייתה קרן. של 200 מיליון שקלים. אז כסף יש. שהייתה אמורה ללכת לנושא הזה. אפס ביצוע. אז כסף יש? אני לא יודע איפה. כסף כנראה במרתפי משרד האוצר, אבל אפס ביצוע. ועוד 2 דברים. נושא מאוד מאוד חשוב שאני מטפל בו במסגרת הוועדה, זה כל הנושא של הסדרי חובות, של אותם החיילים הבודדים, שלפעמים צוברים אותן או לפני השירות, או תוך כדי השירות, ואז בסופו של דבר הם משתחררים, לפעמים עם חוב עצום שנוצר משום דבר, וזה פוגע להם. קודם כל בהכנסות כמובן, זה פוגע להם בקרדיט היסטורי שלהם. וזה בעצם, הם מתחילים, במקום לעשות את הקפיצה קדימה בעקבות השירות הצבאי, להפך הם הולכים אחורה. אבל למעשה עכשיו, אם כמו לוי טבצ'ניקוב, שיודע לעבוד ורוצה לעבוד, וכמותו חבריו, ואתה בעצם משמיע את הקול של החברים, כולם רוצים, מדוע לא לעשות להם בינתיים הכשרות בתשלום של כל מיני דברים, למשל כל ענף הבדיקות הסרולוגיות, הבדיקות הרפואיות,
עם המטושים, אז אפשר לעשות הצרכה. יותר מזה, חקירות אפידמיולוגיות. נכון. בשביל זה לא צריך שום הכשרה, לא ביולוגיה ולא כימיה ולא כלום. רק לדעת לתשאל. לעשות הצרכה ולקשר. אפשר לעשות כל כך הרבה דברים. בהצלחה רבה במאמץ הזה ובשורות טובות. תודה לכם. תודה רבה על ההזדמנות. כל טוב.